נעשה את כל הדברים. שנייה. מה? בכוונה מקודם. פעם אחרונה. עכשיו אני מורכזת C. כמעט זה טוב. נעבור לדבר הבא. טוב, שימו לייק ואוקיי ותגידו לי איזה דברים עוד לעשות. אוקיי, מה יהיה לי ב-2025? למה כעס? מה זה אומר? כאילו... לא טוב, אני עושה טוב מקודם, אבל לא מספיק. מה זה אומר? כאילו... דובדבן? אוזניות. מה זה אומר הדברים האלה? סעיף. מה זה אומר? סימון. נו. אוקיי. זה נחשב הרבה. של כולנו, אז כולם מכירים את זה. אני מקווה שאני אפסל באחרון. עוד פעם. וואי, זה אחד משלושתיהם. נשארתי עד האחרון. טוב. לא הבנתי מה עושים, אבל עכשיו צריך ללחוץ נראה לי על הירוק. לא, כאילו שזה קשה רצח. סוף. מה? נו, מה עושים? טוב, ויית אצבע שלי אומרת. זה נראה לי אוקראינה. עוד אחד, זה נצר לי בהם. זה איטליה או... פוטוגנית. לקחת את ה... איך עושים כאילו? טוב, לא יודעת. טוב, אין לי מושג מה לשיר, אז אני פשוט אדבר, כי לאמא שלי זה עבד, היא קיבלה 10. יאללה, שופטים, תנו לי 10, אני מדברת יפה. 9, בסדר, אני אעשה עוד פעם. יותר יפה, אבל הפעם נשיר. תראו שהם יתנו לי פחות. 10, בסדר. כאילו זה נחשב להכי הרבה, אני לא יודעת. בערב שלי ים תקפות.